אני מאמינה שאין בן אדם שהוא בעד אלימות מינית. אני לא יכולה לקבל את זה כאדם מוסרי. זה לא מתקבל על הדעת. ולכן, אם חברי הכנסת האלה, זה מה יש בקואליציה, אז עם זה נעבוד. ואם אלה יהיו השרים, אז איתם אנחנו נתקשר. ואני לא רוצה לדבר על שיגו אותנו עשרות שנים לאחור, כי אני בטוחה שנגד כל דבר שפוגע בנשים, בגברים, בילדים שעברו פגיעה מינית, אני בטוחה שאנחנו לא נאפשר לזה לקרות, ואני גם בטוחה שבסופו של דבר, גם עם כל הפלברה הזאת והדיבורים, לא יעשו את זה.